רבי שניאור זלמן מלאדי אמר, הלשון היא קולמוס הלב, אך הניגון הוא קולמוס הנפש. מה קורה לנו כשאנחנו שומעים ניגון? למה הוא מרגש אותנו לפעמים אפילו יותר ממילה או הרצאה מרתקת? ניגון, נושא מרתק, ואיך משלבים אותו עם תפילה? שיחה מרתקת עם הרב שמואל אליהו על כוחו של ניגון. אלה ומאשם מענה לשון השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. שלום הרב. שלום. איזה כיף להיפגש שוב פעם ובמקום המדהים הזה, בבית כנסת היפהפה הזה. הפעם אנחנו רוצים לדבר על שירה. קורה משהו בשירה, בניגון, אתה יכול לשמוע הרצאה של מישהו שעה. שעה, הרצאה, לקחת ממנה נקודה. אתה יכול לשמוע ניגון, 3-4 דקות, ופשוט לבכות ממנו. מה ששיעור לא יכול לעשות. מה יש בניגון, לפעמים אפילו בלי מילים, שאין במילים? אתה רוצה תשובה בגימטריה, אתה רוצה תשובה ב... התשובה שיוצאת לרב. שירה זה משהו של נבואה. הגמרא אומרת, אין השכינה שורה. לא מתוך צחוק, ולא מתוך דברים בטלים, ולא מתוך עצבות, ולא מתוך עצבות, אלא מתוך שמחה של מצווה, שנאמר, והיא כנגן המנגן, ותהיה עליו רוח השם. וגם, כששלמה המלך חונך את בית המקדש, אז הוא מתפלל ולא שורה שכינה, אבל ברגע שכל המנגנים נגנו כל אחד, שרתה שכינה. ובגימטריה יש גם משהו. תגיד גימטריה, יוחד. רבי יוסף חיים בעל הבן ישחי כותב ששירה זה בגימטריה 515. שין רש יוד ה'. כמו תפילה, שזה גם אותו גימטריה, אבל בעומק הוא כותב משהו, לא תשכח את זה לעולם. אחרי שתשמע את ה... אומר, בגימטריה השם השם זה 26. בגימטריה ישראל, זה 541. ביניהם, מה שמחבר ביניהם, זה 515, שירה. זאת אומרת, מה מחבר אותנו לקדוש ברוך הוא? השירה. כאילו, היא הצינור הטוב ביותר להגיע. אז למה בכלל יש, כאילו, בוא נקבע, גם בשחרית, גם בבנחה, גם בערבית, שהכל יהיה עם כינורות, והכל יהיה עם חצוצרות. זה לא אמור להיות יעיל הרבה יותר? כתוב מפורש. זה שולחן ערוך, כתוב מפורש בהלכה. כשאומרים, מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ, צריך לומר אותו בשמחה גדולה ובשירה. ועדיין, אתה לא רואה ברוב בתי הכנסת נגנים. אתה יודע מה, אני לוקח את הרעיון שלך, בוא נעשה מקהלת בית כנסת, לכל בית כנסת, שתהיה מקהלה משלו. אתה שואל של הקשה. קודם כל, כל פסוקי דזמרה זה, מה זה פסוקי דזמרה? לא יודע, זה השלב שאני עדיין עייף, כאילו, זה השלב הזה ש... זה בדיוק אנחנו. אבל סוגת הזמרה, זה כתוב לך, צריך לשיר אותם, לומר אותם, לא, זה התפילה הבנויה על זה. אתה גם ברכה הראשונה של קריאת שמע, ברכת יוצר המאורות, אנחנו אומרים שהקדושה, שהמלאכים אומרים קדושה, בשירה ובזמרה, הם שרים, המלאכים, שרים את קדוש קדוש ברוך שם, ואנחנו לפעמים רק אומרים את זה. יש נבואה בספר יחזקאל,
שאומרת שקיבצתי אתכם מכל הגויים, והבאתי אתכם על אדמתכם, נתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, מה הלב החדש, במה הוא שונה מהלב הישן, והסירותי את לב האבן מבשרכם, נתתי לכם לב בשר. זאת אומרת, בגלות היינו עם לב אבן. דימוי כמובן. כן, בחושך. אולי הצרות, אולי גלינו מאדמתנו, לא נוס... כאילו, השירה לא דיברה עלינו. וכשנגיע לבית המקדש, הלב יהיה הכי חי שבעולם. בית המקדש כולו מלא 120 חיות ושירוי וכינורות וכו'. ואנחנו עכשיו באמצע הדרך. אז כשאתם זה, עליתם מדרגה. אתה אומר... התקרבתם. אתה אומר אולי זה גם הפער הבין דורי הזה, כאילו מה שלנו הרגיש כטבעי, חי. שני דורות אחרים הרגיש כאולי פריצה של גבולות. כן. בוודאי. אין ספק שאתה לפעמים שומע שירה לא רק בתפילה, גם בקריאת התורה. כי איך ניתנה התורה לישראל? אנוכי, השם, אורן, בניגון. לא יודע. יש לי תחושה שתענה על זה, אבל. בטח. איך? המדרש אומר, אבי הלוויים זה משה. משה לימד את הלוויים לשיר. מאיפה משה למד לשיר? כשמשה קיבל תורה, הוא קיבל אותה בשירה, בנעימה. וואו, ברור. לא הכרתי את זה. אבל זה הכי טבעי. ואת הנעימה שבה הוא שמע את התורה, אנחנו משתדלים לקרוא תורה בבית כנסת. התארים שאתה קורא את התורה, למה אתה קורא אותה בניגון? לדמות כמה שיותר למה שהיה כשקיבל משה. ואת הניגון הזה, הוא לימד את הלוויים, והלוויים את הניגונים האלה שמשה שמע, הם מנגנים לנו, ואנחנו באים, אחרי נפתח לנו הלב ככה. שירה יכולה מאוד בקלות לקחת את האדם לקלות דעת. זאת אומרת, אותה עוצמה שיש בשירה, שיכולה לקחת אותנו להשראת שכינה ונבואה, יכולה לקחת אותנו להתפרקות. ולא היה את החשש הזה בבית המקדש? ברור. אז איך יזנו אותו? בית המקדש יש לו יראה גדולה. יש מצוות יראה בית המקדש, יראה גדולה ושמחה גדולה. מאוזן. בדיוק. אתה דיברת על זה שאנחנו נמצאים בין דורות, בין גאולה, בין תהליך של גאולה בעזרת השם לבין גלות שהייתה חושך, ובדיוק התפר הזה הוא התפר הזה של הרבה חבר'ה כמוני, צעירים, שרוצים להרגיש יותר מוזיקה. זו שאלה של אשתי, עובדת סוציאלית, אם משתמש בזה, אבל איפה זה פוגש אותך? אתה, איפה אתה מנסה להכניס את המוזיקה ואת הנגינה בבא? אני מתפלל שיהיה שליח ציבור עם קול יפה, אבל לא חיצוני כזה. אתה יודע, יש כאלה שהם... כן. ממש... אנחנו קוראים לזה שופוני. כן, לא שופוני. אלא אחד שממש בדבקות אמיתית ובקול יפה, אתה שומע אותו, אתה ממש מרגיש את המשק לפי השכינה. אני בכל אופן, כשאני שומע את זה, אני ממש מרגיש שאני קמה לבית המקדש. כל ניגון כזה אומר לי, אם ככה אני מרגיש פה ככה. זהו, ראיתי את אחד הסרטונים של מסוכות עם ארבעת המינים. אמרתי גם לאחיה, שתמיד שאתה רואה מופע גדול, אתה רואה בעידן של ימינו את כולם מוציאים פלאפונים ומתעדים. וכשהוא הראה לי את הסרטון הזה של ארבעת המינים של חול המועד סוכות, לא ראיתי אף אחד מוציא טלפון. כולם חיו את החוויה. כאילו, לא הטריד אותם התיעוד, הטריד אותם להיות שם. עץ חיים ולא עץ דעת. ממש זה, אתה רואה כמה זה מחבר. אמיתי. אמיתי, והאמת היא, אתה יודע, זה באופן טבעי גם שאתה לומד. כל מי שלמד בישיבה אי פעם, יודע את התחושה, אתה פותח גמרא, אתה מתחיל לקרוא שתי מילים, פתאום בא לך ניגון. באוטומט, אתה... אתה עושה? עוצר את הלימוד? לא, אתה שר, אתה שר את הגמרא. אתה שר את הגמרא, אתה שר את הרש"י, אתה שר את התוספות. שניים מקרא ואחרי תרגום. במיוחד האר"י לימד אותנו. האר"י, כמו שאתה אומר, חי את העץ חיים. שכל פסוק שאתה אומר, אתה שר אותו. ואם זה פסוק בנביאים, תשאיר אותו במנגינה של נביאים, אם זה בכתובים, תשאיר אותם בכתובים, אם זה מהתורה. זאת אומרת, היה לו מאוד חשוב שגם השירה תהיה
מכוונת. למה? כי מה היא עושה? אתה, באדם? אתה אומר את הפסוק, שמח כנתינתו מסיני. הפסוק זה בתפילה, אבל ביום יום. אני עכשיו שומע מוזיקה. מסוים, יצא מלילדים שלי שירים בבוקר. שיהיה בוקר שמח. יש חשיבות לאיזה שירים אני בוחר להם? בטח. ודאי, ודאי. מאיזה מקום זה בא? איזה נשמה שרה את זה? אני אספר לך שאבא עליו השלום היה מצד אחד לא יכול לשמוע שירים של חול. מה זה שירים של חול? שאנשים לא טרורים. שלא עשו אותם מתוך קדושה? משהו כזה. פשוט היה צורם לו באוזניים, הוא לא יכול לשמוע. כשהיה מישהו שר מהנשמה, הוא היה יכול להקשיב. היה מאוד, ממש מרומם אותו. אני אספר לך משהו יותר מעניין. כשהוא היה בפורים, באים עליו אנשים לברך, לקבל ברכה. היו מגיעים מאות אנשים לקבל ברכה. אבל ברכה זה לא מילים, ברכה זה שצריך לפעול, צריך השראת שכינה. אז כל כמה זמן הוא היה עוצר, אנשים היו ישר, אנשים היו שרים. היו שרים, ואז הוא ממשיך לברך. הוא היה צריך חיבור. כשהוא מתפלל, במיוחד כשהוא היה חולה, ולא הייתה תפילה בלי שירה. והאיר עינינו, ואתם לי, מילים מה התפילה? אני אפשט את זה עוד יותר. אני שם לילדים שלי שירים, שירי ילדים, שירים של בוקר טוב, שירים של... לא כל שיר הם עם פסוקים מהתהילים ופסוקים. זה טוב, זה לא טוב, כדאי שגם, כאילו... כל שיר, שיר צריך להיות, אני אגיד לך, שירה זה כוח. לא חייב את הכל בקדושה. אבל חייב את הכל אמיתי ונכון. ולא שמושך אותנו למקומות זרים. שיר זה עוצמתי מאוד. אני פעם שמעתי שיר שהיה מתחילת המהפכה הקומוניסטית. חייב לומר לך, שמעתי אותו אחרי שהרוסיה קרסה. אבל כששמעתי אותו, אמרתי, וואלה, אני הולך להניף דגל אדום. כן, נכון, יש ממש תחושה כזאת, שהוא הביטו, הוא הולך להרים איזה... דגל אדום. כן, אז מה, לחנים גויים זה לא טוב? לא, שלא למה משמשת השירה? יכולה להיהיב אותך לקוזאקים לפני הפרעות, שרו. היה להם שירים שמתם הלכו לעשות פרעות ביהודים. זה כוח עוצמתי שירה, אתה יכול לסחוף קהל. דיברנו באמת על כוח המוזיקה ועל כוח הנגינה, ומה יכולה להשפיע ולרומם. ואני רוצה לקחת את זה לפרקטיקה ביום-יום שלי. יש לי ילדים קטנים יותר, פחות. איך נשאל את זה? עד כמה אני צריך להיות עם יד על הדופק באיזה שירים אני משמיע להם, או לפעמים פשוט לבוא ולהגיד, גם אם שומעים את זה בסדר, צריך לפעמים את הזמן פורקן הזה, גם אם עכשיו אני לא מבקר אפילו מה הם שומעים. יש לך תחילה ויש בדיעבד. בדיעבד היו משתמשים גם בשירים לא ממקור קודש, והם מגיירים אותם. מילים חדשות ללחן מוכר. כן. אוקיי. יש שאלה בהלכה אם זה מותר או אסור, לפעמים לוקחים ללחנים של גויים. ואמרו, אם המנגינה לא מזכירה לך את המילים המקוריות, זה בסדר. אבל אני חייב לספר לך שאבא עליו השלום, הרב אליהו, אמר לחזנים, שיעלו בכנסת, היו לו הרבה חזנים, מעולים. אל תביאו לי לחנים יובאים. אני רוצה שאתם תחדשו לחנים שלכם. כמו וישעם, לחנים. שבאו לך מה... לא רוצה לומר נבואה, אולי זה גבוה מדי, אבל מה שקיבלת. כמו ענה בכוח, הוא היה מאוד אוהב את השירים האלה. השירים החדשים, שעם ישראל יוצר כאן עכשיו, הרי אתה יודע מה זה, זה כמעט ציווי. יש בתהילים, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. זה מופיע על כמה וכמה פעמים בתהילים. הדרישה שנשיר שירים חדשים, כי שיר זה מביע מקום נפשי, ואנחנו במקום נפשי עם לב חדש, אנחנו צריכים גם שירה חדשה. צריך משהו שמבטא את החיים שלנו, ברוך השם יש היום. אני אספר לך, כשאני הייתי נער, בוא נאמר, עד ששת הימים, אני לא זוכר שהיה שיר אחד חדש.
היה פיוטים שקדם, מהקדם. היו השירים של ארץ ישראל היפה, מה שנקרא. אנו באנו ארצה, אבל שירים של קודש חדשים לא היו. ואחרי ששת הימים, פתאום באה פריחה מדהימה. אתה ממש מרגיש כאילו... משתחרר איזה משהו כאילו. משתחרר איזה משהו, לא רק ירופלאים משתחררה, אלא ירופלאים רוחנית השתחררה. מלחמת השחרור. מלחמת השחרור. השתחרר משהו בנפש, התחיל כל גל ענק של בעלי תשובה, אחרי ששת הימים, וגם גל ענק של יצירה רוחנית. התחילו הרבה ספרים לכתוב, שלא היה. אני זוכר בתור ילד, היה ספרים או של להמן, שחוברו בגרמניה לפני לא יודע כמה מאות שנים, או שירים, או ספרים חדשים שלא שייכים לתורה וקדושה. ופתאום התחיל פריצה ביצירה, גם בכתיבה, בספרות, וגם במוזיקה. והשירים האלה הם שירים שמבטאים את הנפש האמיתית שלנו, זה לא משהו מיובא. כי אם אתה מביא משהו, אתה שר שיר של, שיר של, של הביטלס, אז אתה מתחבר להוויה הנפשית שלהם. אני לא רוצה להיות שם. אני רוצה להיות עם ההוויה שלי. אני אפילו לא רוצה לקחת מנגינה שלהם ולהדביק אותה עליי, כי זה לא... נגינה היא לא... תגיד, ואם זה בלועזית, אבל מנגינה, סתם, לא יודע, לאונרד כהן, הללויה. אז המילים הם באנגלית, אבל כאילו הוא יהודי, שאפרופו אתה מדבר, מלחמת יום כיפור מאוד עוררה אותו לחיבור לעם ישראל. זה בסדר? זאת אומרת, המילים הם לועזיות, הן מדברות רוח. אני אגיד לך, תשמע, אני מתפעל מהעובדה שהוא... פרץ אצלו ניצוץ יהודי. כן. אבל אני לא רוצה לאמץ את האישיות שלו לילדים שלי. וואו. יש לו הרבה דברים מקסימים, ואני מכבד אותו במקום שבו נמצא. אני רוצה שהילדים שלי יגדלו על שירה שצמחת פה ממקום של קודש. זאת אומרת שכל הפריחה הנוכחית היום של אומנים מוצלחים לשבח, לא יודע מה, ישי ריבו ואברהם פריד וכו', אתה אומר, לבוא את המוזיקה הזאת, להם תיתנו את הדחיפה הזאת, כי הם ה... זאת השירה החדשה שאתה... אני אספר לך, סיפר לי אחד הזמרים הגדולים ביותר שהוא היה שר בחוץ לארץ, הוא לא עלה לארץ, ופעם הרב אליהו פנה אליו ואמר לו, אני רוצה שתעבוד פה לשיר בארץ ישראל. הוא הולך לשאול את הרבי מחבד, והרבי מחבד אמר לו, הרב אליהו קורא לך, לך. הוא בא והתחיל לשיר ומילא אולמות, והרב ראה בזה ערך גדול. שיהיה ביטוי ללב החי, ללב בשר שמתחלף מלב האבן. כן, אברהם פריד, הוא נוהג גם לשים דולר לצדקה לפני שהוא עולה לכל הופעה, כדי לזכור שזה מחובר לקדושה. כן. הייתי באחת ההופעות שהוא באמת סיפר את זה. המוזיקה טובה שתישאר בבית, או שהרב גם נותן פה דרור ללכת להופעות ולראות את זה במה שנקרא לייב, בחי? אני חושב שיש ערך גדול לשירה ששרים ביחד. זה נותן עוצמה גדולה. זה מכפיל, מכפלת כוח. התחילה עכשיו תופעה שנקראת קולולום. אתם מכירים את זה? כן. קולולם. לא, זה שירה המונית. כן. שרק השבוע התחדד לי, שהרעיון של מי שהמציא את הקולולם, היה פשוט במעמד סליחות בכותל. הוא אמר, בוא נעשה אלפים שרים את אותם פסוקים יחד, בוא נעשה שירת המונים. אז אני אומר... השבוע ש... סיפור לי שזה התחדד בגלל זה. אז בשירת המונים של הכותל של הסליחות, אתה שומע את אדון הסליחות, אתה שומע אותו כל החודש בבית כנסת, אבל כשאתה שומע אותו בכותל של מאות אלפים שרים ביחד אדון הסליחות... קורה משהו אחר, לגמרי. זה עולם אחר. אתה ממש מרגיש מאיפה חי ישעיהו. אתה מתחיל להרגיש, אתה כל כך משתוקק לבית המקדש ברגעים האלה, אתה אומר, וואו. אתה אומר, יש פה פן שהוא לא יכול לקרות מעבר לרדיו. יש פה משהו שהוא בחיות שלו, הוא נותן זווית אחרת. אז צריך לעודד את ההופעות ההומניות האלה, ולעשות אותן בקדושה. וזה לא פשוט, כי זה גשר צר מאוד. אבל זה החיים שלנו, כל העולם כולו גשר צר מאוד. אז אני לא יכול להגיד, אל תלכו בכלל, או תלכו לכל דבר. תלכו בזהירות. אז אתה אומר, למעשה, קודם כל, השירה היא מקום טוב, היא מקום שיכול לרומם, אבל מצד שני, אתה גם מרים איזה סוג של תמרור עזרה, אם אני מבין. תראו איזה שירה אתם מכניסים, כדי שהיא תגיע מתוך מקום של רוממות ולא שחוק וקלות דעת. אז אני אומר, בדיעבד, אפשר לקחת שירים ולגייר אותם. לכתחילה שבה לכתחילה, שיר חדש. והרב
יש לו איזה פינה לשירים חדשים? מאוד, מאוד. אני אשאל את זה מאוד יותר, הרב כותב שירה? תבוא לשאלה הבאה. טוב, הרב מנגן? כן. לא, הוא אלוף העולם, אבל כן. הוא רוצה שבת לפעמים על הפסנתר. וואו, טוב, אני מקווה שעוד נבחון את זה. תודה.